ברוכים הבאים לכיתה י'2, כיתת נחשון. משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב ומישהו אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצת, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומה גם יקרי בי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, יורד לעיר העסוקה, חושך מתגנב, מונית שם מחכה, חתול רחוב קטן גובע ברעב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. ריח מתוקים מציץ מהחלום, שם במרחקים עולה כבר אור ראשון, קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי. הם עוברים הצמחים. הצמחים בעצם לוקחים את החומרים הרעילים ומייצרים איתו דשן, וכך הם מנקים את המים ויוצאים מים נקיים לכיוון הדגים, ואז הם יכולים להתקיים עם מים נקיים. כמו שאפשר לראות בציור, זה הבסיס. תבחן ימים יבואו ועונות שנה תחלוף, אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף. אל תפחד ממציאות נושכת, בהתחלה המים המלוכלכים המזוהמים כל אחד סוחר בבטן ומעט שעה והם רואים כמה כוח יש ברגע, והנצח אין לו סוף, בכל דמעה שעוד תרד יגיע צחוק, וזה הרגע הנה בא השעה. מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה